פסיכופת. זה שהוא לא מסוגל להסביר את עצמו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה שלא מבינים אותו, זה לא אומר שהוא פסיכופת. זה אומר שהוא חושב בצורה אחרת. איפה העונש שלו? זה שהוא חושב אחרת? זה, העונש, תבין, בחוץ מהעונש שיענישו אותו בפועל, העונש שלו זה מזה שהוא לא ישן בלילה. תבין, עכשיו עוד יותר גרוע לו. למרות שלא בטוח שיותר גרוע לו, יכול להיות שהיה לו יותר גרוע לחשוב שהם אצל גרושתו, מאשר לחשוב שהם לא אצל אף אחד. כמו גזור, הוא לי ולך לא יהיה. אבל בעיקרון, העונש שלו, קודם כל, למה מגיע לו עונש? למה מגיע לו עונש? לא בגלל שהוא רצח את הילדים שלו. בגלל שהוא היה טיפש, והוא חשב שאם הוא ירצח אותם יהיה יותר טוב. אוקיי, זאת אומרת, המציאות מושלמת. מושלמת. התגרשת, גם זה טוב. לקחו לך את הילדים, גם זה טוב. יש לך בעיות אישיות, גם זה טוב. קודם כל זה טוב. עכשיו, אתה פושע, למה אתה פושע? כי אתה אומר שהמציאות לא טובה. הפשע הוא לא במה שעשית, הפשע הוא בזה שחשבת שזה לא טוב המציאות, זה הפשע. מי אתה שאתה בא בתוך מציאות כל כך אחת ואתה מחליט להגיד זה טוב וזה רע? אתה פושע. פשע הטיפשות. עכשיו, מה העונש על פשע הטיפשות? מה העונש של בן אדם שאומר זה טוב וזה רע? מה העונש שלו? שהוא אומר זה טוב וזה רע, זה העונש שלו. מה אמרתי קודם על הצדיק? תבין, כי העונש והשכר הם בזמן אמת. זאת אומרת, שאתה עושה חטא, מה זה חטא? חטא זה חסר. כאשר אתה מתגאה ואתה אומר אני ולא אני, זה העונש שלך. זה שאתה אומר אני, זה העונש. מה העונש של הגאווה? הגאווה. מה העונש של הנפרדות? הנפרדות זה עצמו העונש. לכן צדיק וטוב לו, רשע ורע לו, וזה קורה הכל בזמן אמת. תן סיכום. משהו. אני לא בא לך שאני אסכם. על מה בא לך שאני... מה שבא לך, תן תובנה לסוף. אני לא יודע, דיברנו על הרבה דברים. יפה, אבל כל הדברים בסוף מתחברים לנקודה אחת. מה הנקודה שעכשיו חדה אצלך יותר? החלה אצלי של ההבנה של הטוב והרע, שאני יכול להכיל אצלי בתוכי, כאילו, את הרע ואת הטוב. אוקיי. שבסופו של דבר זה גורם לי להרגיש הרבה יותר טוב שאני מכיל את שתי הדברים ביחד. כמו שלמשל, לפעמים שאני מרגיש שאני מדבר עם אנשים, או שאני נגיד עושה דברים מסוימים שאני מבין שזה חלק ממני, שזה חלק ממני, זה גורם לי לחוות את החיים ואת המציאות בצורה הרבה. תן דוגמה, תן דוגמה. כאילו, מה זאת אומרת? תן דוגמה לאתה חווה שזה חלק ממך. איך אני חווה את זה? לא, כאילו, דרך מה אתה חווה? זה לא ברור דרך מה אתה חווה. איך אתה חווה שזה חלק ממך? מה אתה חווה שהוא חלק ממך? מתוך הבנת המציאות שזה חלק ממני. שאתה אומר ממני, למה אתה מתכוון? שמי זה אתה? חלק מהכל, מהאחד. שאתה אומר, לא, כן, אני רק רציתי לחדד, שאתה חווה שאתה זה הכל. כן. וזה חלק ממך, כן. וזה חלק ממך, כן. וזה חלק, כאילו, זה אני, וזה חלק, וזה חלק, וזה חלק. זה לא שזה אני וזה הוא. כן. זה אני, וזה חלקים שונים. כן, זה משל שמישהו מדבר איתי, ואני מבין שהוא חלק ממני, אז אני גם, זה קוראים לי להבין אותו הרבה יותר טוב. למה אני לא נגד אף אחד? כי אני לא נגד עצמי, מה, אני יכול לשנוא אותו, זה אני. כן. לצורך העניין. כאילו, איך אני יכול לשנוא אותו אם הוא יהיה חלק ממני בכלל? כן. זה נקרא שנאה עצמית, בן אדם ששונא מישהו אחר, הוא בעצם שונא את עצמו. כי מי אתה באמת? אתה זה הכל. השורש שלך עושה את האני האמיתי של האדם, זה השורש. אתה שונא מישהו, את מי אתה שונא? אתה שונא את מה שאתה עצמך עשית. כמו שאמרנו, בתוך חלום, אתה בתוך חלום של עצמך, וקוראים דברים, אתה אומר, למה הוא עושה ככה? מי גורם לו לעשות? אתה גורם לו לעשות, מה אתה רוצה? מה שהוא רב איתך עכשיו, זה אתה עושה את זה. מה שרה לך, זה אתה, מה אתה עושה שלעצמך יהיה רע? איך אתה יכול לשנות את זה אם אתה עושה את זה בכלל? זו תובנה שלי. תובנה. אני מתעללת בעצמי. שמה זה אומר? ברצינות לצורך העניין. אני לא מצחקת, אני מצחקת שאתה אומרת את זה, זמן. את נהנית מזה? זאת השאלה, את נהנית מזה? לא, ממש לא. אוקיי, את רע לך מאוד? רע לי, לא מאוד. אין רע מאוד, יש לא רע אותו. אוקיי. טוב לך עם זה שרע לך? לא. אוקיי, שלמה עם זה? גם לא. גם לא. אוקיי, מה שלך? אכן. עד שלא תהיה כבר בעיה. דבר אתה. אני שמתי לב שה... כאילו, עכשיו זה התחדד לי, שהסבל שלי
נגרם מזה שאני מתנגד למה שעולה בי. נניח בא לי לעבור דירה, ואני חושב שאני לא אמור לחשוב, לא אמור לעבור דירה, כי רק לפני חודשיים נכנסתי לדירה החדשה. ומה פתאום עכשיו ש... כמו אלוהים, הוא החליט שיהיה פה שתיים, פתאום הוא החליט שיהיה פה אחד. מה פתאום אני משנה? כן, ואחרי חודשיים... אני לא מסוגל לקבל החלטה? לפני חודשיים אני נכנסתי לדירה הזאת. וזה לא שלפני זה הייתי יציב במרכאות. ואז באה המחשבה של בעצם, רגע, בוא נשאר עוד, כי עברו רק חודשיים. ואז אני מסוכסך עם עצמי. וכאילו, אם אני אלך עוד צעד אחורה, אז גם לא נלך. אוקיי. כי המסוכסך הזה הוא בסדר, אבל... כאילו, כל הזמן התנגדות לדברים שעולים. אני מתנגד ואני גורם בסדר. עוד שלוש שעות. אז בשורה התחתונה? הבנת שהכל מחוסר יכולת להכיל את מה שקורה. כן, להכיל, ללכת צעד אחורה ולהכיל משהו. ובנימה אופטימית זו? סיימנו. סיימנו. שיהיה לילה טוב.